מזרחי. נו. תקשיב, יום אחד היה משחק. הוא אומר לי שב איתם יאו, במזרחי? אמא שלי ישבתי איתם. רגע, נו. רק שאלה, אללה, מה זה? מה זה? מה אתה עושה? אני מצלם אותו. מי? לא, ניסי. אנחנו... לא, עזוב, נו, במזרחי? כן. נו. מה זה? אבל מה? נחמד. מה נחמד? תקשיב. האווירה. אני שהיה את המשחק נגד סכנין, מתי זה היה? שבועיים? כן. נסענו למשחק אני ואופיר, זה חבר שלי אופיר מאחורה. אמרתי לו אופיר, בפרינציפ אנחנו לא נכנסים למזרחי. אופיר, מה אמרתי לך? הפרינציפ לא נכנסים למזרחי. בבקשה. למה? בגלל האוהדים. בלגן, מה? תגיד לי, אני צריך לקחת את האחריות על עצמי? לא, חס זה אהב אותי. שאני במערבי, ראש שקט. אתה רוצה שקט, מה, עצרו. והוא אומר לי בוא למזרחי, בוא אבל למזרחי. מה ששרפו זה לא אמיתי, לא יפה. לא, זה לא מכובד גם. זה לא מכובד בכלל לכדורגל בישראל. אני אוהד מכבי חיפה 32 שנה. זה המון, שתדע לך. זה וגם המון. אופיר אוהד מכבי חיפה. אופיר, אתה אוהד מכבי חיפה? חיפה, רק חיפה. ירוק, עולה. חולה מכבי חיפה. כל הזמן. באמת, חולה. אני מג'נון, אני לא... אה, זה הדמות שלכם. באמת? כן, הולך, ים ראשון. ראשון ביתר, הם קבלו בראש. תקשיב. לא, משחק קשה, לא, אל תחשוב. זה לא משחק כזה קל, זה לא משחק כזה קל. חשוב לנו יותר מלהם. לא, אלינו מה, הם גם חשוב, רוצים... אנחנו יותר חשוב לנו. העליון. נכון? בסדר, אנחנו צריכים אליפות. רוצים, אנחנו לא צריך להפסיד נקודות עכשיו. אסור. אתה בתקופה של אלישע היית מלך. אלישע המאמן שלי, אתה יודע? אתה שיחקת כדורגל. כן, איך אתה יודע? אבל אני ישר, אבל לא זוכר איפה. באמת? אתה מזהה אותי? כן. אין מצב. בחיית אבוי, באמת? בקבר של אבא שלי. וואי. שעלית באוטו, נו. ואימא שלי אמרת שחקן כדורגל. קלט אותך, ניסו, קלט אותך. וילדים שלי. אני לא יודע איך זיהית אותי, אבל יש כל לי הכבוד. בחיית אימא שלי. קודם כל יש לי את הלוק. קלט אותך. יש לי לוק של כדורגלן. כן. בוא נתחיל בזה. יש לך גוף יפה, מבנה הגוף שלך, והדיבור שלך... מה זה? לא, הוא שכח את המונית. זה לא נורא. גם הדיבור... כן. אני לא, מבין. הדיבור, האופי שלך גם, ואתה מנומס גם, לא, חוץ מזה. זה אני ממש... פה ימינה, עשיתי פה ימינה. כבוד, ראיתי שאתה ספורטאי. ימינה? כן. תשמע, ראיתי, לא, אמת. לא, אמת. זיהיתי אותך ששחקן כדורגל. אני מחמיא לי, וואלה, נשבע לך. מחמיא לי מאוד, כי הרבה שנים לא זיהו אותי, הרבה שנים. אני זיהיתי אותך ישר, הראש זה רק אני... הוא ספורט, הוא יודע אני מה הוא נרקומן אומר. כדורגל. לא, מי שמבין כדורגל, מזהה. אני נרקומן כדורגל. בגלל זה ישר יש עלה אנשים עליך. בסם. אני נרקומן כדורגל. ישר עלה עליך. בוא. עוד טיפה. בסיבוב. זה סיבוב ותעצור. מה? בסם? עשית לי את הערב. אמת. באמא... וחיית בסיבוב. אבוי. עוד. עשית לי את הערב בסם. אני באמת? נשבע לך, אופיר. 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 אני ניסו. ניסו. נשבע לך. הנה, פה צד ימין. זיהיתי אותך. מה? אתה שיחקת מסולין וכל האלה גם. כל החברים, וואלה, עלה עליך. עלה עליי. תומר, בצלאל, כל האלה.